טוב, אז אחרי שבעצם למדנו את העניין של הספנינג טרי, כרגע אנחנו נלמד איך מגדירים ספנינג טרי. אנחנו בעצם רואים פה פקודה אחת שהיא מאוד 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 פשוטה, זה ספנינג טרי. וילן 10, 20, 30 הם מהשאלו בלנים שנמצאים מכאן, פריוריטי, והפריוריטי יהיה 24,576. עכשיו, תירגעו ולא צריך לזכור פה שום פריוריטי, ואפשר לזכור את זה בדרך הכי פשוטה שיש. נכנסים לסוויץ', נבל קונף T, עושים כאן ספנינג טרי, וילן 10, 20, 30 ו-100, פריוריטי, ואז נותנים ערך שהוא לא תקין. אני לצורך הדוגמה נותן כאן אחד, תכף נבין. קודם כל הוא אומר לי כאן, bridge priority must be in increments of תתתה. כלומר הוא אומר לי שה-priority חייב להיות בקפיצה של 4,026, כלומר זה אמור להיות בקפיצה של 4,096. עכשיו יכולים לראות כאן את הקפיצות שבאמת זה מתחיל מ-0, 4,096, ועוד 4,096 זה 8,192, ועוד 4,096 עד ל-61,440. כלומר אנחנו לא צריכים לזכור כלום מבחינת הפריוריטי, רק לשים ערך שהוא לא תקין. לצורך הדוגמה אני בחרתי 1, אפשר גם לשים 50, אפשר גם לשים 80, 90, כל מספר שיש. כל עוד שהמספר הזה לא מופיע כאן ברשימה הזאת, כל מספר יכול להתקבל כי זה מספר שהוא לא תקין, והוא ייתן לנו בעצם מה הערכים התקינים שאותם כן אפשר להכניס. אז אני יכול לעשות את זה עכשיו פשוט. נכניס כאן את ה-24,000, פשוט 76 כמו שהיה לי קודם כל כאן בסקריפט, שפלנו כאן, שהכנתי את זה פשוט כפקודה אחת. ובנוסף לזה, יש לי עוד שתי פקודות שגם איתן אפשר להשתמש. רוט פריימרי, שאם אני עכשיו לצורך הדוגמה, אקח את הרוט פריימרי אחרי שאני הגדרתי באופן ידני את הפריוריטי להיות על 24,576, הוא ירד מהערך הזה, בגלל שהגדרתי אותו כבר צורה ידנית מקודם, הוא ירד מהערך הזה פעמיים 4,096 ל-16,384. או שיש עוד פקודה שנקראת root secondary, שרוט סקנדרי שוב, אם אני עכשיו נמצא על פריוריטי של 24,576, הוא יוריד אותי פשוט קפיצה אחת ל-20,480. למה זה משמש? לצורך עניין של נוחות, כל אחד שישתמש בפקודות איך שיותר נוח לו. ואז בעצם ככה אפשר באמת להגדיר את הספנינג טרי, ובאמת צריך לראות את העניין של הפקודות בצורת התקינה. עכשיו, show spanning tree, כשאני אריץ את זה, אנחנו נוכל לראות כאן את ההגדרות. עכשיו, איך קוראים את ההגדרות? בואו נראה. דבר ראשון, אני רואה כאן על איזה וילן מדבר הספנינג טרי שכרגע אני מסתכל עליו. אני רואה כאן מה root ID, כלומר, ה-BID של הסוויץ' שמשמש כרוט. עכשיו אני יכול לראות כאן את הפריוריטי שלו, מה המק אדרס שלו, אלא הוא טיים על דברים טיפה אחרים, ואת הכיתוב הזה. הכיתוב הזה לפעמים יכול להיות מאוד קריטי, במקרה הזה כתוב כאן this bridge is the root, כלומר הברידג' הזה, הסוויץ' הזה, הוא הרוט ברידג'. ואז בברידג' ID אני בעצם רואה כאן את המידע בקשר ל-BID של ההתקן שעליו אני כרגע מריץ את ההגדרות. אני רואה כאן את הפריוריטי, את המק אדרס ואת ה-Hello time. וכמובן, מאוד חשוב, החלק של הממשקים. להבין איזה ממשק משמש איך, אולי איפה יש בלוק, אולי איפה יש רוט פורט. במקרה הזה אין רוט פורט מסיבה אחת פשוטה מאוד. כל הממשקים ברוט ברידג' בסוויץ' המרכזי בעצם, נמצאים על מצב designated. כפי שאתם יכולים לראות פה. ובגלל שהם ה-designated, הוא בעצם הרוט ברידג', אין לו צורך שיהיה לו ממשק הכי מהיר, כי הוא עצמו הרוט ברידג'. עכשיו אם אני אגדיר את הדבר הזה, בעצם ראה את הדבר הזה בסוויץ' אחר, enable show spanning tree,
אנחנו כן נוכל לראות כאן שיש לי ממשק שמשמש בתור רות, וזה ג'יג 01, כי הוא באמת הכי מהיר בדרך אל הרות ברידג'. למה אין לי כאן בלוק? כי אין לי כאן איזושהי לולאה שאני סגרתי. ובעצם כאן זה עוצר העניין של ההגדרה של ספנינג טרי, שיהיה לנו כאן מעבר תקשורת בצורה תקינה. הדבר הבא זה דבר שנקרא BPDU Guard Enable Conf-T Interface Range Fast 0.1 עד 4. Enable Conf-T Range Fast 0.1 עד 4.